שיקום אקו-קהילתי, אנחנו מדברים על השיקום של החיבור בין הדברים. ואנחנו רוצים לדבר על טראומה, בסוף אנחנו חיים על ארץ נפלאה שהיא בעצמה שבר. הזרע נובט באדמה בחושך, ומשם הוא פורץ אל האור. ואני מכיר לא מעט אנשים שמה שהם צריכים זה רגע להתחבר לטבע. תוך כדי מלחמה לא להזניח את הנושאים שאנחנו מדברים עליהם, אלא להפך, להבין. מה הטבע נותן לאדם ומה האדם נותן לטבע. זו מערכת אינטראקטיבית שבונה חוסן. לחזק את השורשים, את הסיפור המאחד שלנו. כי נתת עץ, נתת חיים. כמו אמא שמחזיקה את התינוק, גם האדמה, היא גם מחזיקה אותנו. האקלים לא יודע שיש לו בעיה. אנחנו הבעיה. 1,800 שעות בשנה של גינון טיפולי ושל שיקום אקו-קהילתי. לעשות פה איזושהי טרנספורמציה כשיש לנו מרחב כל כך צפוף. זה העתיד שלנו, ולא עכשיו לשתול ואחר כך יהיה בסדר. אין יהיה בסדר. כל המארג הזה צריך להסתכם לראייה הוליסטית. כל אחד מביא מהתחום שלו את ראיית הריפוי של הרשת החיובית הזאת.